אתם מאזינים לנבחרים ברדיוס 100 FM וברדיו לב המדינה 91 ו-93.3 FM. יושב ראש סיעת יש עתיד וממלא מקום יושבת ראש הקואליציה, חבר הכנסת בועז טופורובסקי, שלום, בוקר טוב. שלום, בוקר טוב לך דוד ולכל המאזינים. איפה אני תופס אותך? אני עכשיו בין פגישה לפגישה, עוד מעט אני אמור להיפגש עם תושבים בראשון לציון שמתלוננים על רעש שיש להם מהמטוסים ששינו את המסלול שלהם והם עושים להם הרבה מאוד רעש, עוד מעט נשמע את זה. אז גם לשם אתה הולך, נראה שאתה לוקח את העבודה שלך ברצינות. קודם כל כן. דבר שני, אם יש לנו השבוע, בגלל שהיה חג הקורבן, אז השבוע הוא שבוע הסכמות בכנסת, אז יש לי יותר זמן לצאת לשטח. אז אני מנצל כל זמן פנוי שיש לי בשביל לעבוד. בשביל לעבוד ובשביל, כמובן משפחה, אבל משפחה זה עוד מעט כשיכנס סוף שבוע רשמית. כן, אבל תגיד לי, אני שם לב, ואתה כמוני, אתה צופה מהמליאה, אני צופה בטלוויזיה, זה לא קל. אתם קואליציה שמאוד מאוד מורכבת, מצד אחד רע"מ, מרץ, מצד שני ישראל ביתנו וימינה, ולנווט בתוך המצב הכמעט בלתי אפשרי הזה, אני לא יודע איך אפשר. ואני רוצה לשאול אותך, אתה לקחת על עצמך משימה כמעט בלתי אפשרית, והשאלה שלי באמת, האם לדעתך על חודו של קול אפשר להחזיק קואליציה לטווח ארוך, או שאתה אומר שהחולשה שלכם היא בעצם העוצמה שלכם, והיות וכל אחד לא רוצה ללכת, ואף אחד לא רוצה ללכת לבחירות, ואף אחד לא רוצה לפרק את הקואליציה, היא כנראה תשרוד. כאשר היינו בשיאו של המשא ומתן הקואליציוני לפני הקמת הממשלה, והיה נראה שאנחנו הולכים באמת להקים את ממשלת השינוי, אני באתי ליאיר לפיד, ואמרתי לו, אני לא רוצה להיות בממשלה. תן לי את התפקיד הכי קשה והכי בכיר שאתה יכול לתת לי בניהול האופרציה הזאת בכנסת, כי אני חושב שזו משימה לאומית. ואכן... וקיבלת. וקיבלתי אותו. אני ממלא מקום יושבת ראש הקואליציה, יושב ראש הסיעה, וכשיאיר לפיד יהיה ראש הממשלה, אני אהפוך להיות יושב ראש הקואליציה. אכן זו קואליציה לא פשוטה בכלל. אמנם היא מורכבת משני גושים, גוש ימינה ותקווה חדשה, ושאר 6 המפלגות שנשארו בגוש תחת לפיד ובהנהלתי הקואליציונית, אבל, ולא רק זה, גם בגוש, בכל הגושים אנחנו מדברים על אנשים מאוד שונים, רע"מ, מרץ, כחול לבן, יש עתיד, תקווה חדשה, ישראל ביתנו, ימינה, הם הרבה מפלגות שבדרך כלל לא תמיד היסטורית או מסתדרות, אבל אתה יודע טוב מאוד ששינוי זה משהו שאנשים אוהבים לדבר עליו, אבל מאוד מפחדים ממנו. הוא מאוד קשה ליישום בשטח, אבל יש לנו משימה היסטורית, וככה אנחנו רואים את זה. ונכון, חלק מהחיסרון הוא גם היתרון. זה שאנחנו קואליציה של 62 חברי כנסת, לפעמים אפילו 61 בגלל עמיחי שיקלי, ולפעמים אפילו אנחנו מוצאים את עצמנו עם 60 בגלל אלי אבידר, למרות שאלי אבידר מחויב לממשלת השינוי, יש לו בעיות אחרות. החיסרון הוא כמובן שכל קול קובע, כל טעות, כמו שהיה טעות בהצבעה על חוק הדיינים, זו טעות שיכולה להפיל חוק או למנוע החלטה מלהתקבל, אבל אותו דבר גם כל אחד מבין את האחריות הגדולה על כתפיו או על כתפיה, בזה שהריכוז, המאמץ, צריך להיות משותף באופן מלא, ואני יכול להגיד לך שבשלושה שבועות האחרונים, גם לכם המאזינים, קודם כל זה הרגיש כמו 3 שנים, כי היינו שעות על גבי שעות, ימים ולילות בלי שינה בכנסת, אז מצד אחד זה היה קשה, ומצד שני זה כמו טירונות. התגבשנו בצורה בלתי רגילה, אנשים שלא ישבו אף פעם ביחד בחדר, כמו ווליד טאהא מרע"מ ושרן השכל מתקווה חדשה, פתאום כולנו יושבים ביחד, אוכלים, שותים, רבים, מסכימים, מצביעים, צוחקים, מספרים סיפורים, מכירים אחד את השני. הפכנו לקבוצה מגובשת, שאני רוצה להגיד לך משהו, אם זה יקרה במדינת ישראל, אנשים יבינו, ירדו מחיצות, יוסרו הפחדים, אנשים יבינו שבסופו של דבר כולם בני אדם, זה לא משנה אם קוראים לי ווליד, בועז או שלומית, בסופו של דבר כולם רוצים לחיות כאן ורוצים חיים טובים ונוחים לכולם, אז נכון, זה קשה, אבל כמו שאמרתי לך, עכשיו אנחנו בטירונות,
בהנחה ונצלח אותה, זה עד תקופת החגים, בעצם היציאה לפגרה, אז העברנו את הטירונות. התקציב שהוא עד תחילת נובמבר, צריך להעביר אותו, זה האימון המתקדם, ואם אנחנו נצלח את זה, אני מניח שנצלח, יש לנו שירות מלא. עכשיו סורי על הז'רגון הצבאי, הרעיון אבל מובן. בסופו של דבר אנחנו במשימה קשה, כולם מבינים את גודל השעה, כולם בקואליציה רוצים שהשינוי יצליח, אני חושב שזה חשוב למדינת ישראל, אנחנו עובדים קשה, נצלח את זה, ובתקווה, בדברי הימים של ההיסטוריה, ידברו על זה כבאמת נקודת מפנה שבה החברה הישראלית הייתה לפני פירוק לשבטים, והצליחה לחבר את עצמה מחדש. אני רוצה לשאול אותך, הזכרת את אלי אבידר, הוא עומד להתמנות לשר המודיעין, אתה יודע? יש כל מיני רעיונות, כל מיני הצעות, בסופו של דבר אלי אבידר ואני בקשר דווקא די טוב, ויש פער בין ציפיות שלו ולעומת מה שהוא קיבל, אבל אין פער בין הרצון שלו בהצלחת ממשלת השינוי לבין המצב שאנחנו נמצאים, וזה גם מוכח בהצבעות. תמיד שהיו הצבעות חשובות הוא הגיע, הצביע ממשלת השינוי ושם בצד את המחלוקות האישיות שיש לו. איזה מחלוקות יש לו? אתה מתכוון המחלוקות עם השר ליברמן. יש לו כן, מחלוקות עם השר ליברמן, וגם בחלק מהדברים מחלוקות עם נושאים שאנחנו מקדמים בממשלה. באופן טבעי, ברגע שאנחנו קואליציה כל כך רחבה, יש הסכמים קואליציוניים ויש נושאים שצריכים לקדם, שהם לא נושאים שכולנו היינו מקדמים, אבל אנחנו מתמודדים עם זה. תראה, יאיר לפיד, שהוא מאוד ורבלי, הוא לשונו מאוד חדה, מאוד נוקבת לפעמים, אני שמתי לב שבזמן האחרון הוא לא מתראיין. אתה יכול להגיד לי למה? האם זה במודע? הוא אומר, אני עושה את העבודה שלי, אין לי מה לדבר, שידברו אחרים. אבל בכל אופן, הבן אדם נמצא במעמד מאוד בכיר, הוא יכול להיות שבעוד 2.5 הוא ראש הממשלה שלנו, הוא שר החוץ של מדינת ישראל, ואני לא רואה אותו, הוא לא מתראיין הרבה, למה? יאיר לפיד, כשהוא מינה אותי לתפקיד, בא ואמר לי, תקשיב, אל תקרא לי ראש הממשלה החלופי, אני שר החוץ. יש ראש ממשלה אחד במדינת ישראל, קוראים לו נפתלי בנט. המשימה שלך זה לעבוד קשה בשביל שהקואליציה תצליח, ובשביל שנפתלי בנט כראש ממשלה יצליח. יאיר לפיד מודע לזה שאנשים חושבים שהממשלה הזאת היא ממשלה דו-ראשית, הוא לא אוהב את זה והוא לא רוצה את זה, הוא רוצה לתת את כל הקרדיט. לא, אתה יודע מה אתה עושה עכשיו? בועז, באנגלית אומרים, you're underestimating, אתה ממעיט בחשיבות, הבן אדם הוא בעל הסיכוי הטוב ביותר לקבל את ראשות הממשלה בעוד 2.5, והוא נדבך מאוד חשוב בחיבור הקואליציה. נכון, אבל תן לי, אני לא סיימתי, אתה תראה שאני לא כזה underestimating, אני גם, מבחינתי יאיר לפיד הוא יהיה ראש ממשלה מצוין, ואני מחכה מאוד לרגע הזה, אבל יאיר לפיד בא ואמר כזה דבר. כמו שהוא יהיה ראש ממשלה, הוא לא ירצה שאנשים אחרים יתערבו לו, אותו דבר הוא מראה דוגמה. הוא אומר, המשימה שלי, קיבלתי משרד חוץ מפורק, משרד חוץ שחילקו אותו לכל מיני משרדים, אני רוצה להחזיר את הגאווה למשרד, לעשות עבודה מעולה במשרד, ולשקם במקומות שבהם צריך לשקם את היחסים הבינלאומיים של מדינת ישראל. כשאני יאיר לפיד, כשהוא יהיה ראש ממשלה, הוא יצפה אותו דבר מראש הממשלה החליפי, נפתלי בנט, להתנהל כמוהו, וגם, ומאחורי הקלעים, אני יכול להגיד לך, שמעורב כל הזמן בדאגה לשלמות הקואליציה, ובפתרון מחלוקות ובעיות שיש כל הזמן. הוא פשוט לא לוקח את הקרדיט, ונותן את הבמה לראש הממשלה בנט. אני חושב שזה ראוי להערכה, וגם מהווה לכולנו דוגמה. למשל, אני תמיד נותן את הקרדיט לעידית סילמן, יושבת ראש הקואליציה, היא היושבת ראש, אני אמור לעזור לה למלא את עבודתה, ואני עושה את זה כל הזמן, וכאשר יש מחלוקות, אנחנו יודעים להגיע להסכמה בינינו, אבל אם אין הסכמה, היא מחליטה. אני לוקח כדוגמה את ההתנהלות של ראש הממשלה, וכל הממשלה והכנסת והגושים השונים רואים את זה כדוגמה. אני חושב שזה ראוי להערכה, ככה גם נוכל לדרוש כאשר אנחנו נהיה, כאשר לפיד יהיה ראש הממשלה. אבל אתה יודע, זה אולי נחמד ויפה כשאתם מדברים ביניכם, אבל אתה יודע, קולות צורמים שיוצאים מתוך הממשלה לגבי התנהלות שהממשלה צריכה להוביל
בנושא הקורונה לדוגמה, אז אתה שומע את השרה שאשא ביטון, ואתה שומע את ניצן הורוביץ, שר הבריאות, ויש שם מחלוקות מאוד קשות, ואתם לא מצליחים להגיע להבנות בנושאים שהם כל כך חשובים, כמו התו הירוק, כמו אכיפה שחייבים להסמיך אולי אנשים נוספים כדי שיוכלו לתת כנסות, כי דיברתם על כנסות, ולא הצלחתם להעביר את חוק האזרחות, ולא הצלחתם להעביר את חוק הקנאביס. אתה יודע, זה משדר שאתם באמת עושים כמיטב יכולתכם כדי לשמר את הקואליציה. אבל מה שאמרתי לך, מה ההתייחסות שלך? אוקיי. שני דברים, אני אשים את הקורונה ואת החלק השני של מה מעבירים ומה לא. לגבי הקורונה, יש כאן ממשלה שתפיסת העולם של רוב חלקיה היא תפיסת עולם ששמה את זכויות האדם בראש סדר העדיפויות, ולכן זה טבעי שיש מחלוקות ויש גם דרך אחרת לטפל בזה. עכשיו, אני רק רוצה להזכיר למאזינים, המחלוקות ששומעים שיוצאים מהממשלה הם פרומיל ממה שהיה בממשלה הקודמת סביב הקורונה, צריך לקחת את הכל בפרופורציות, אבל כן מתקבלות החלטות. התו השמח זה תו, לראשונה התקבלה החלטה מקובלת על ידי בעלי האולמות האירועים והארגונים הרלוונטיים יחד עם הממשלה. כן, אנחנו רואים שהחיסונים מביאים לכך שגם אם זן הדלטה מדבק יותר ויחסית מדבק גם אפילו אנשים מחוסנים, החולים קשה, שזה המדד החשוב, חולים הקשה לא עולים בקצב מדאיג. טוב, זה בגלל החיסונים, זה לא בגלל הקואליציה. לא, בסדר, ולכן ההתנהלות היא לא התנהלות של היסטריה. לכן אנחנו לא ממהרים לסגור את המשק כמו שנעשה בממשלה הקודמת, ולא ממהרים לפגוע באזרחי ישראל אם לא חייבים. אתה לא מבקר. מאפשר את זה. בועז, אתה לא מבקר את הממשלה הקודמת על זה שהיא סגרה. המצב כרגע שונה, יש חיסונים. קודם לא היו חיסונים ובכל העולם סגרו, ואני רוצה רק להעיר שבאוסטרליה את מחוז ויקטוריה ומלבורן כבר סגרו איזה 5 פעמים. אז אתה יודע... אם אתה רוצה, אפשר לעשות שיחה שלמה, יש לי הרבה ביקורות על הממשלה הקודמת, על התנהלות שלה עם הקורונה, יש לי גם תובנות וגם הערות חיוביות, אבל זה לא הנושא, אנחנו מדברים על הממשלה הנוכחית. ואז אני לוקח אותך לחלק השני של מה שאתה אמרת, חוקים שלא עברו, ואפשר לספור אותם על 3 אצבעות, כי בעצם אנחנו מדברים על חוק הדיינים שלא עבר בגלל טעות של העייפות של יושב ראש הכנסת, אתה רואה, בגלל זה לא הזכרתי אותו. נכון, אבל אני מזכיר, חוק האזרחות, כי כל דבר כזה נצרב לי בלב, כמי שאחד מראשי הקואליציה, שבתחתיו הדבר הזה קרה. החוק השני זה חוק האזרחות, שגם כאן, הנושא עלה במשא ומתן הקואליציוני, לפני הקמת הממשלה, והייתה טעות שלא סגרו את זה, ואמרו נשים את זה בצד ונתייחס לזה אחר כך, והנושא השלישי זה הקנאביס, שאנחנו עכשיו, אנחנו לא נביאים, אבל אתה תראה שיש שינוי בזה כבר אפילו לדעתי בשבוע הבא, כי אנחנו עובדים ולומדים גם כאן מתהליך שעשינו. אז אני חייב להגיד שמתוך 1,000 הצבעות שהיו לנו עד עכשיו, 3 עוד לא עברו ואנחנו מתקנים אותם, זה דבר אחד. דבר שני, הממשלה קיבלה החלטות יותר ב4 שבועות של קיומה, יותר מכל ההחלטות שקיבלה הממשלה הקודמת בשנה פלוס, של הקיום שלה, אז ככה שאנחנו ממנים אנשים, עושים סדר, קיבלנו משרדים בהזנחה, גם כנסת, הכל מוזנח, לא מטופל, אין תוכניות אסטרטגיות, אין תוכניות עבודה, ואנחנו פועלים בקצב מאוד מאוד מהיר בשביל להחזיר את המדינה למסלול הנכון. השיא, הקליימקס של כל הסיפור הזה יהיה התקציב וחוק ההסדרים שנלווה אליו, שאותו אנחנו אמורים להעביר עד 4 בנובמבר, שזה משימה לאומית. מדינת ישראל בלי תקציב ב-2018, כל בעל עסק ששומע אותנו מבין עד כמה זה לא הגיוני ולא ברור איך מדינה יכולה להתנהל ככה. אנחנו מחזירים את מדינת ישראל למסלול, אנחנו מתקנים את כל הטעויות, אנחנו עובדים, ואתה יודע מה? גם אנחנו עושים טעויות. אנחנו כל הזמן מתחקרים את עצמנו, לומדים ממה שאנחנו עושים, ומשפרים תוך כזה תנועה. אני יכול להגיד לך באופן אישי, תגיד לי איפה טעיתם. ב3 שבועות שלי, 4 שבועות, כממלא מקום יו"ר הקואליציה, למדתי יותר מ8 השנים האחרונות שלי בפוליטיקה, שבהם גם הייתי חבר כנסת, גם באופוזיציה וגם בקואליציה. זה ברור, כשאתה נמצא שם זה אחרת. אבל בוא תגיד לי איפה טעיתם. אמרת אנחנו עושים גם טעויות. איפה טעיתם ומה תיקנתם?
נתתי כמה דוגמאות, למשל עם חוק הקנאביס שלא עבדנו על זה פוליטית לפני שהעלינו את זה להצבעה, עם חוק האזרחות שלא סגרנו את הפרצה הזאת במשא ומתן הקואליציוני לפני שהעלינו את זה להצבעה, בחוק הדיינים למדנו שגם אם אנחנו יכולים לעבוד רצוף 72 שעות, אנחנו צריכים לקחת בחשבון שאנחנו בני אדם, גם חברי הכנסת בני אדם ויכולים לעשות טעויות, וזה מוביל אותי לטעות, לא יודע אם טעות, איזושהי תובנה שהייתה לנו. באופן טבעי יש מתח בין הממשלה שהיא הרשות המבצעת, לבין הכנסת שהיא הרשות המחוקקת. הממשלה רוצה להעביר הרבה מאוד חוקים שיאפשרו לה את היכולת לבצע את המדיניות שלה, והכנסת נוצר מצב גם בגלל ההתנהלות מול האופוזיציה, שלוקח לה התהליך הדמוקרטי הוא תהליך שלוקח זמן, ואז נוצר לחץ, ואנחנו צריכים לקבוע סדר עדיפויות. אז בין השאר למדנו שאנחנו מחוקקים יכולים לקבוע סדר עדיפויות שהוא לפעמים שונה מאותם שרים ואנשים שמנהלים את הרשות המבצעת, וזה מתח בריא ולאו דווקא לא בריא. זאת אומרת, זה בסדר. אתה צייצת בטוויטר, כשאני הייתי באופוזיציה אנחנו לא התנהגנו כך. אנחנו הצבענו לפי האידיאולוגיה שלנו. אז זה מוביל אותי לשאלה, אתם יושבים עם רע"מ, אתם יושבים עם עבאס, אתם מקבלים תמיכה ממנו כדי לשמר את הקואליציה, אבל אתה יודע, האידיאולוגיות שלכם הן שונות מזרח ממערב, אז איזה אידיאולוגיה משותפת יש לכם כשאתם יודעים שהתנועה האסלאמית, כששמעו שהיא חלק מהממשלה, אז נשיאים ואנשים בכירים במדינות ערב הרימו גבה ואמרו, אצלנו הם מוקצים ואצלכם הם חלק מהממשלה? איך זה יכול להיות? תן לי הסבר לזה. מה שעשה מנסור עבאס הוא מעשה אמיץ שאני כל הזמן מצהיר בפניו את הכובע. הוא בא ואמר, למרות המקום שאני מגיע ממנו, ואולי בגלל זה, אני שם את כל הנושאים הלאומיים, לא יכול לשים את הנושאים הזה, אבל את הנושאים שהם לא אזרחיים, אני שם בצד. הנושאים האזרחיים, למען אזרחי מדינת ישראל, אני רוצה, ולמען השלום, השיתוף פעולה והאחדות, אני רוצה לקדם אותם, ובשביל זה אני עושה מעשה. ואז הוא נכנס כחבר בקואליציה, בתפיסה שלהם, בממשלה ציונית, בכל הדברים שמאוד בעייתיים אצלם, בשביל לבוא ולקדם נושאים אזרחיים. עכשיו אני רוצה להגיד לך משהו שהוא אולי יפתיע, אבל הוא מבחינתי לא מפתיע. על רוב הנושאים האזרחיים, אין מישהו מהמאזינים שלנו שלא יסכים עם מנסור עבאס. על שוויון זכויות ועל הצורך לקדם את החינוך ואת המלחמה בפשיעה בחברה הערבית ואת העסקים ואת הקדמה ואת השוויון בין גברים לנשים. כל הדברים האלה הם דברים שאנחנו מסכימים עליהם, ואז בין השאר הסכמנו לשים בצד את הנושאים שאנחנו לא מסכימים עליהם, למשל בוא נגיד מדינה פלסטינית או מערכת היחסים עם מדינות ערב, למרות שעם חלק מהנושאים גם אנחנו מסכימים, ולהתמקד בנושאים האזרחיים, כי יותר מדי שנים הוזנחו אזרחי ישראל הערבים, בגלל שהמנהיגים שלהם התעסקו בשאיפות הלאומיות מבחינתנו לא רלוונטיות שלהם, מבחינתם רלוונטיות מאוד, ושמו בצד את החיים עצמם. אז הוא אומר, עכשיו אנחנו מטפלים בחיים עצמם. אני רואה בזה אומץ מאוד גדול ומנהיגות של מנסור עבאס, ואנחנו צריכים לחבק אותו כמדינת ישראל, ולהגיד, תראו איזה יופי, ערבים, גם אם הם דתיים, גם אם מוסלמים דתיים, אם הם באים לבוא ולדאוג לזכויות אזרח, מדינת ישראל היא זאת שתספק לאותם ערבים ישראלים את זכויות האזרח המלאות, ואת השוויון המלא, כדי להראות לכל העולם, שערבים ישראלים נהנים מזכויות יותר מערבים בכל מקום אחר. אני רוצה לשאול אותך משהו אחר. יש עימות כרגע בין ישראל ביתנו לכחול לבן על תפקידים בקואליציה. לפי הדיווח של דפנה אליאל מחדשות 12, המפלגה של בני גנץ קיבלה שלל די דל בממשלה, וגם ועדת הכלכלה שהייתה אמורה להימסר לידי חבר הכנסת ביטון, עלולה להתרוקן מתוכן שיעבור למפלגת ישראל ביתנו. אז נראה שאתם לא כל כך סופרים את גנץ ומפלגתו, ואתה יודע, ישראל ביתנו ביקשה להקים גם ועדה חדשה, ועדת רפורמות, שתעמוד בראשה יוליה מלינובסקי, וכל זה כדי לדון ברפורמות של משרד האוצר בראשותו של ליברמן, מה שמעלה את החשש בכחול לבן שישראל ביתנו מרוקנת מתוכן את ועדת הכלכלה. מה אתה אומר על הדברים האלה?
שהדברים האלה ממש ממש לא נכונים. אני אסביר. מה לא נכון? כחול לבן לא קיבלה איזה תפקידים מי יודע מה. למה? כחול לבן היא מפלגה השנייה בגודלה בקואליציה, עם 8 מנדטים. היא קיבלה תפקידים לפי גודלה אפילו יותר משאר המפלגות. יש לה יש שם לדעתי 4 שרים. מיכאל ביטון יהיה יושב ראש ועדת הכלכלה. יישמר רוב לקואליציה בוועדת הכלכלה. אני עומד על הרגליים האחוריות בשביל זה. הרפורמות שיהיו בוועדת הרפורמות הן רק רפורמות של האוצר, לא רפורמות שתחת אחריות משרד הכלכלה, אלא אם כן כחול לבן יסכימו. אנחנו שומרים על כוכב, אבל רגע, שנייה, אתה אמרת משהו שלא כך ברור לי. ועדת כלכלה מטפלת בכל הנושאים האלה. אנחנו הרי מכירים את ועדת הכלכלה לפני ולפנים. ועדת כלכלה לא מטפלת רק בנושאים של האוצר, למרות שהאוצר נוגע כמעט בכל דבר. אז ברגע שאתה אומר, צריכים לבדוק דברים שהאוצר צריך לקדם, אתה בעצם אומר, אתה מנסה כאילו לומר, אני לא מרוצה מזה שהאוצר מחזיק בידו את כל הכוח הזה, ואנחנו נעביר אותו לידי ועדת כלכלה. לא, חלילה. זה מה שהשתמע, תקן אותי. אז אני אבהיר את עצמי. משרד האוצר הולך להעביר, או לנסות להעביר, מספר לא מבוטל של רפורמות. הרפורמות הולכות להתחלק בין 3 ועדות. במקור הם היו אמורות להתחלק בין 2 ועדות, ועדת כספים וועדת כלכלה. נכון. ועדת כספים, כשאתם מחלקים את זה ל3 ועדות, זה כבר... של ישראל ביתנו, חלק מהרפורמות של ועדת הכספים יהיו בוועדת הרפורמות. כל הרפורמות שאמורות להיות תחת סמכות ועדת הכלכלה, יישארו בוועדת הכלכלה. ככה שמוועדת הכלכלה, גם אני רוצה להיות חבר בוועדת הכלכלה, לא בוועדת כספים, גם בגלל שיש שם רפורמות חשובות, וגם בגלל נושא בטיחות בדרכים, שעודו אני מקדם. אבל, מכחול לבן, יש חלק משמעותי, אינרנטי, בלתי מסויג בקואליציה, ודרך אגב, הם גם מבינים את זה, ואנחנו גם אני יכול להגיד לך, כי איתן גינזבורג, יושב ראש סיעת, כחול לבן מאוד מאוד פעיל בהנהלת הקואליציה. אתה יודע שבמפלגת כחול לבן, בהמשך למה שאנחנו מדברים, מאוד מאוד נפגעים וכועסים ומתנגדים שכל מוקדי הכוח הכלכליים במדינה, תיק האוצר, ועדת כספים, ועדת רפורמות, יהיו בידיים של מפלגה אחת, שזה ישראל ביתנו. אז אתה מנסה להרגיע, אבל העובדה שאתם מחלקים את הנתח שצריך לעבור בין 2 ועדות כספים וכלכלה ל3 ועדות, זה אומר שאתם מורידים משהו מוועדת הכלכלה. עוד פעם אני בא ואומר לך, מה שיעבור לוועדת הרפורמות זה יעבור רק מוועדת כספים, לא מוועדת הכלכלה, אבל לא כל התיקים הם אצל ישראל ביתנו. שרת הכלכלה היא מיש עתיד, שר התיירות הוא מיש עתיד, שרת המודיעין היא מכחול לבן, אז שרת הקליטה היא מכחול לבן, זאת אומרת... כן, אבל כל אותם נושאים שאתה אומר עליהם הם לא נושאים שנוגעים לכלכלה, רק בשוליים. שר התקשורת הוא מתקווה חדשה. כן, נכון. אז הכל, שרת הכלכלה אמרתי לך עם יש עתיד, אז זה לא מדויק. נכון שלישראל ביתנו יש גם אחיזה בוועדות הכספים ובמשרד האוצר, אני חושב שלמדינת ישראל בסופו של דבר זה יעזור, כי אנחנו רוצים לקדם, אני מזכיר לך, יש לנו פער של כמעט 3 שנים בהעברת תקציב, יש לנו הרבה מאוד נושאים והרבה מאוד פערים שאנחנו צריכים לסגור, ואנחנו רוצים להתקדם קדימה, לא רק לסגור פערים ולהתקדם. אז יש לנו הרבה מאוד נושאים, אני חושב שהיעילות היא חשובה. בועז, כאחד שמכיר באמת את המטריה מבפנים, אני רוצה שתענה לי, האם באמת בליכוד מזהים את הפוטנציאל של פיצוץ אפשרי בין גנץ ולפיד, ומשגרים כל הזמן הצעות לגנץ, בכל עת שתבחר אתה תהיה ראש ממשלה, או שאלו סתם, בוא נגיד, פנטזיות ועירורים מקרב לב, אבל לא יותר מזה? בגלל שאני בקשר טוב גם עם האופוזיציה, אני יודע שיש תזה שבנימין נתניהו מעביר לכל חברי האופוזיציה. הוא אומר להם שכחול לבן הם החוליה החלשה, בשביל זה אנחנו תוקעים את הכנסת ולא מעניין אותנו טובת המדינה. הוא לא אומר ככה, אבל זה, אנחנו נעשה קשה שהכנסת לא תעבוד עד שנצליח לשכנע את גנץ, וגם נסביר לו כל הזמן שהקואליציה מזלזלת בו. הדברים האלה כמובן לא נכונים. אנחנו גם דיברנו ואנחנו מדברים עם כחול לבן, וכל הזמן דנים איתם. גנץ גם אומר בעצמו, הוא אומר, חבר'ה, אני יודע מה מציעים לי, אבל גם יכולים להציע את זה לכל אחד ממפלגות הקואליציה. ההבדל הוא שאני גנץ, חוויתי על בשרי את השקרים של נתניהו ואת החוסר אמון בכל מה שהוא מציע.
אני לא אפול באותו פח פעמיים, ככה שזה משהו שהוא בכלל לא בא בחשבון. אז ככה שהמציאות היא שזה פנטזיות של הליכוד, והבעיה, מה שמפריע לי, שבעקבות אותם פנטזיות, הם פוגעים בצורה רצינית בעבודת הכנסת, וכתוצאה מזה במדינת ישראל, ואנחנו רואים את זה בזה שהם מצביעים נגד חוקים שהם בעצמם חוקקו, או שהם בעצמם ביקשו לקדם, או שהם בעצמם בעד. זה משהו שלא נשמע אף פעם באופוזיציה. אני הייתי באופוזיציה, אף פעם לא חשבנו להצביע נגד חוקים שאנחנו מאמינים בהם, רק בשביל לפגוע בממשלה או בכנסת. אני מקווה מאוד שזה ישתנה, אנחנו עושים מאמצים דרך אגב, בשביל להגיע להבנות עם האופוזיציה. עידית סילמן, שאני לא מכיר אותה כל כך, אבל נראית אישה מאוד עדינה, והיא מאוד נפגעה מהדברים שנאמרו כנגדה. היא אמרה, מעולם לא נתקלתי בסגנון כל כך בוטה וברמה כל כך נמוכה כמו בכנסת. אז אתה יודע, אתם מייצגים את העם, ואני תמיד בכל רעיון עם פוליטיקאים אני שואלת אותה שאלה. כשאנחנו עוברים לערוץ 99 וצופים, ולא רק, וצופים במה שקורה בכנסת, גם בוועדות וגם במליאה, אתה יודע, לפעמים אני מתכווץ מהעוצמה של הכעס, הטינה, המילים המכוערות והבוטות שמותחות מצד אחד לצד שני, ואני לא חושב שלמישהו יש בעלות על מי יותר בוטה. אני רוצה לשאול אותך באמת, איך מטפלים בנושא הזה, שהרי זה ברור לך שזה זולג לרחוב, זה ברור לך שזה זולג לכבישים, זה ברור לך שאם אנשים שומעים כללות במליאה, אז בכביש הם יגידו את אותם דברים, והשיח האלים בציבור, זה אחד הדברים שאנחנו צריכים להתמודד איתו, בנוסף לקורונה שהיא נמצאת איתנו כרגע. דוד, אני מסכים איתך ב100%, רק אני רוצה, עידית סילמן, יושבת ראש הקואליציה, היא בחורה חזקה בצורה בלתי רגילה, היא סופגת איומים וכללות בצורה שאני לא יודע איך בן אדם מסוגל לספוג, בגלל האופי שלה, שהוא אופי נוח ולא מתלהם, היא סופגת את זה וממשיכה הלאה. אני לא כזה, ואני חושב שאתה צודק ב100%, כשאנחנו נמצאים בכנסת, בהיכל של המקודש של הדמוקרטיה, חברי הכנסת שהם נבחרי הציבור חייבים להראות דוגמה. כשאנחנו מדברים בשפה לא נאותה, אנחנו משדרים לעם ישראל שזה בסדר, ואז הם אומרים, אם חברי הכנסת מדברים ככה, אז אני יכול לדבר אפילו יותר גרוע. לכן, כאשר אני מנהל ישיבות, אני לא מאפשר שיחה ושיח שהוא לא מכבד ולא מכובד, ואני חושב שהדרך היחידה זה להוקיע את כל מי שמשתמש בשפה כזו, בטח אם זה חברי כנסת, לבוא ולהגיד, עלינו זה לא מקובל, אנחנו לא לוקחים חלק בשיח כזה, ואם אתה תשים לב, חלק אני חושב מהניסיון הבלתי פוסק שלנו בקואליציה זה לשמור על ממלכתיות אל מול ניסיונות להוריד אותנו לשפל חסר תקדים. אין גבול שלא עוברים אותו לפעמים בכנסת, והמשימה שלנו וגם שלי כמי שבין השאר ממנהלי הקואליציה זה לא לתת לזה יד, לא להידרדר באופן אישי בוודאי, ולדאוג שכל החברים שלנו כל פעם שאולי בטעות יש סיכוי להורדת השיח, לבוא ולהפסיק את זה באופן חד משמעי, חד וחלק. ואני אומר לנו למאזינים, זה לא מקובל, זה לא יהיה, וזה לא צריך לקרות. אל תיקחו דוגמה רעה מאף אחד, גם לא מחברי הכנסת, כאשר מתנהגים בצורה לא ראויה. דיברנו קודם על אידיאולוגיות ועל דברים שנעשים בשם האידיאולוגיה. ואתם, כשהייתם באופוזיציה, יצאתם נגד החוק הנורווגי ואמרתם זה מושחת, זה לא ראוי, זה לא בסדר, כשאנחנו נהיה בממשלה אנחנו נבטל את זה, והנה אתם אפשרתם את החוק הנורווגי למרות שיצאתם נגדו כשהייתם באופוזיציה. אוקיי, קודם כל אני באופן אישי הייתי בעד החוק הנורווגי, אני יכול להסביר למה. בגדול, כאשר אני רוצה כמה שיותר אנשים שמרכז עבודתם היא בכנסת, הכנסת תפקידה הוא לחוקק ולפקח על עבודת הממשלה. כאשר יש פחות חברי כנסת ויותר חברי ממשלה, יש פחות פיקוח על עבודת הממשלה, אני חושב שזה לא נכון מבחינה דמוקרטית. אבל זה ברור, אבל זה ברור, ברגע שאתם הובלתם את החקיקה ושמתם שם, אני לא יודע כמה, 30 וכמה שרים וסגני שרים, בשעה שדיברתם,
אוקיי, ודיברתם על 18 שרים בלבד, אז ברור שאין חברי כנסת שיכולים לעשות את העבודה הפרלמנטרית. אז ממה נפשך? אם הייתם מורידים את מספר השרים, היו יותר חברי כנסת שעושים את העבודה. לכן אני מגיע לנושא עצמו, ואני מסכים שכאשר הקמנו קואליציה עם 8 מפלגות, בהגדרה התקבלו החלטות שהן לאו דווקא תואמות את הרצונות של כל מפלגה ומפלגה. ואצלנו ביש עתיד אנחנו לא אוהבים בכלל גם את מספר השרים הגבוה, וגם את הצורך להפעיל את החוק הנורווגי. אבל זה צורך שנבע כתוצאה מההסכמים הקואליציוניים ומאופי הקואליציה הרחבה, ואנחנו צריכים להתמודד עם זה. עוד פעם, בקואליציה עם 8 מפלגות, אף אחד לא יוצא עם כל תאוותו בידו. התוצאה היא לא מושלמת, אבל אנחנו משתדלים לכוון תמיד לתוצאה יותר טובה, בטח יותר טובה מהמצב הקיים כיום, ויש לנו עוד לאן להשתפר ולאן להתקדם. בהחלט אני מסכים. העברתם את החוק שמאפשר ל4 חברי כנסת או יותר להתפצל מסיעה. בעצם המטרה של החוק הזה זה בעצם לפצל את הליכוד. יש לכם כבר עריקים פוטנציאליים? אתם מדברים מישהו? זה נראה לכם שזה בכלל הגיוני? אני רק יכול להגיד בנושא הזה שיש מספר חברי כנסת באופוזיציה שמרגישים לא בנוח בלשון המעטה עם ההתנהלות של האופוזיציה, למשל עם זה שהכריחו אותם להצביע נגד חוק האזרחות, שלגישתם זה הצבעה נגד ביטחון מדינת ישראל, והם מרגישים שגם הליכוד, נתת את המפלגה הזאת כדוגמה, איבד את דרכו המסורתית, ויכול להיות שהם ימצאו דרך חדשה, אז מה אני אגיד? טוב, אני רוצה לשאול אותך עוד שאלה עכשיו, נגיע קצת לקורונה, אבל זמננו מתקצר. תראה, נתב"ג, אתם איבדתם ביקורת כשהייתם באופוזיציה על מה שקורה בנתב"ג, על זה שנכנסים וריאנטים וכו'. אבל אתם לא הצלחתם לסגור את נתב"ג, ומה שקורה כרגע זה אלפי ישראלים יוצאים בניגוד להמלצה של ראש הממשלה, והם אמורים להישאר בארץ, הם נוסעים למדינות שאסור לנסוע לשם, לפעמים עוקפים את האיסור דרך מדינה שלישית, ובעצם מה שקורה זה הבריאות של מדינת ישראל נמצאת בידיהם של אנשים שנוסעים לחוץ לארץ ולא שואלים ולא עושים שום דבר כדי לשמור באמת על ההוראות של הממשלה. זה לא מעניין אותם בכלל, הם נוסעים לטורקיה והם נוסעים למדינות אדומות. ואני שואל, דיברתם על אכיפה, דיברתם על כנסות, דיברתם על 10,000 שקל כנס. למה זה מתמהמה? מה הבעיה להעביר את זה? אני חושב ששינויים שנוגעים לנתב"ג יעברו בימים הקרובים. אני עוד פעם מזכיר את מה שאמרתי מקודם. זה ממשלה ששמה את זכויות האדם בראש סדר העדיפויות שלה, ובין השאר הזכות לנוע מקום למקום היא זכות בסיסית של בני האדם, במיוחד שאנחנו רואים שלאור החיסונים, התחלואה הקשה בינתיים לא עולה למרות זן הדלטה, גם אלה שנדבקים ומחוסנים הם פחות, יש אצלם תחלואה קשה בצורה פחותה משמעותית מאלה שלא מחוסנים. אני חושב שעושים מהלכים גם בשביל להגביר את האכיפה הטכנולוגית, גם בשביל לטפל לדעת מי הגיע למדינות אסורות, וגם בשביל לוודא מה קורה עם החיסון, למשל עם הבוסטר, החיסון השלישי שאנחנו מדברים עליו. עוד פעם, יכול להיות שזה לא מושלם, אנחנו מנסים דרך אחרת, דרך שהיא לא בפניקה ובסגירה, אז מה אני אגיד אם אנחנו עשינו נכון או לא, ואני אשמח גם להתראים אצלך עוד כמה חודשים בשביל לבוא ולהגיד, טעינו או הצלחנו, אבל אנחנו עושים את זה בשיתוף פעולה בין כל הגורמים הבריאותיים והכלכליים, ויחד עם התייעצות עם ארגון הבריאות העולמי, כי אנחנו בהרבה מאוד מובנים אוונגרד, אנחנו גם לא לוקחים סיכונים רחבים, כמו שעושים למשל בבריטניה, שפתחו הכל לגמרי, אז אנחנו משתדלים לעשות בין המודל הסינגפורי תקרא לזה, שהוא מודל שאומר בוא נחיה עם המגפה ונמשיך, לבין הייחודיות של מדינת ישראל כמדינה שבה הרבה אנשים אוהבים לטוס בחופשות הקיץ, ואנחנו רוצים איכשהו למנוע את הסיכונים. עוד פעם, הדבר הוא לא מושלם עדיין, אבל הוא מתקדם וקצת בגישה שונה ופחות היסטרית לגישת הממשלה הקודמת. שאלה האחרונה ברשותך. השבוע נחשף כי חלק מבדיקות הקורונה בנתב"ג במבחנות שיועדו לכך, מסתבר שהן בדיקות שהן פגות תוקף, וחלק מהמבחנות
אסור היה בכלל להשתמש בהם. זה התפרסם בתקשורת. מה שלא התפרסם בתקשורת, אני רוצה לספר לך. אחד הרופאים, ואני מכיר את מערכת הבריאות טוב טוב, גם בתפקידי הציבורי, סיפר לי אחד הרופאים הבכירים, הוא אמר לי, שתדע, יש לנו יותר ממידע, כך הוא אמר, שחלק מהחיסונים שניתנו לאנשים, וכנראה גם גרמו לתחלואה, חלק מהחיסונים היו פגומים, ניתנו בצורה לא נכונה, לא היו בקירור, ובעצם מי שקיבל את החיסון הזה, בעצם לא קיבל חיסון ראוי, ואלו אנשים שחלקם נדבקו ונמצאים בבתי חולים. אני לא חושב שזה פורסם, אני מספר את זה פה בפעם הראשונה, אני מבקש ממך תגובה, אתה לא יכול לתת תגובה כמובן מידיעה, אבל שתבדוק את זה, ואולי תיתן לנו תגובה. קודם כל, לגבי הפרסום הראשון לא שמעתי, אני אשמע את זה, ולגבי מה שאתה אמרת, אני גם לא מכיר, יכול להיות שהיו טעויות, אבל זה משהו שהוא נשמע שערורייתי, ושווה וחשוב שנבדוק את זה, אני אפנה למשרד הבריאות לנסות להבין ולראות, אבל בכל מקרה, חשוב להגיד לכל מי שמאזין לנו, אם לא התחסנתם, תתחסנו, החיסון מציל חיים, ותשמרו איפה שאפשר להישמר, חשוב להישמר מלהדביק ולהידבק. ולא לנסוע לחול, תגיד. נכון, אני לא נוסע לחול, אני למרות שיהיה לנו חופש וזה, גם אנחנו עם הילדים לא נוסעים לחול, יש מספיק אפשרויות בארץ, חול יחכה, לא חייבים לטוס לחול. אני רוצה להודות לך, יושב ראש סיעת יש עתיד, וממלא מקום יושבת ראש הקואליציה, חבר הכנסת, בועז טופורובסקי. תודה לך, שבת שלום. תודה, שבת שלום ותהיו אופטימיים. אנחנו אופטימיים, תודה. אתם מאזינים לנבחרים ברדיוס 100 FM וברדיו לב המדינה 91 ו-93.3 FM.